בואו נדבר על קולקציית הטורבנים, המטפחות חצי. קודם כל 3 דברים שיש בו שחשוב לי מאוד שתדעו עוד לפני שאני מפרטת עליהם. יש לו חוט ברזל גמיש, שקל מאוד לפסל את המטפחת, את הקשירה, הוא יוצר יציבות על המטפחת, היא לא תזוז לכם מהראש מניסיון, תראו, עשינו עליו המון ניסיונות, לייצר קשירה עם נפח, קשירה מרשימה, יש לו בד מילוי. למה שמו את הבד מילוי הזה? לא תחליק לכם מהראש שיהיה לה נפח, אתן רואות איזה נפח היסטרי אפשר לעשות עם המטפחות לחצי כיסוי ראש שלי, שהיא תהיה יציבה. אני רוצה כן לתת דגש על הרוחב והאורך, זה לא עוצרת על הראש, וגם האורך שלה מאפשר קשירה, ליפוף, מסחר, ובלי להתקע עם מלא צוות, שחושבים רגע איפה לתקוע אותה באורך מדויק, שיאפשר לכם לקשור, צד אחד כבר יישאר לכם בחוץ, בצד שני אתן תכניסו בעדינות, ואתן רואות אין שום נפיחות ואין שום אקסטרה בד, בטח לא בקיץ, אנחנו מחפשות פתרון קליל וקיצי. מרגישים אותו מצד אחד על הראש, אבל כן נותן מראה של מטפחת לחצי כיסוי ראש. אז יש לנו גם דגמים שהם חגיגיים ברמות שהתאימו לכם לעונת האירועים. אז זו קולקציית הטורבנים, המטפחות לחצי כיסוי ראש שלי. אני סופר מתרגשת שזה אצלכן, ואם יש לכם שאלות אתן מוזמנות לכתוב לי. יאללה, תתחדשו.